הבתים של גביע הוופה. הכדור מגיע לדירסאו, ותראו איך הוא שולח אותו אל בין החיבורים. לבוטו וענק, אין שום סיכוי. מכבי חיפה ביתרון 1-0 מול לובץ'. שום סיכוי להגיע לכדור כזה. ההגבהה של יניב קטן לא הייתה טובה, זה היה המזל של מכבי חיפה. הכדור נעדף לא טוב, אבל... זה 2-0! מכבי חיפה עושה עוד צעד ענק לעבר שלב הבתים של גביע הוופה. יניב קטן מעלה כדור חופשי מסובב, מדוד ומדויק, והסתננות מוצלחת נהדרת של מסודי, ששם את הראש ממש מתחת לאף של ווטב, גובו 2 מטרים, וכדור שני נוחת ברשת של לובץ'. מכבי חיפה 2, ליטקס לובץ' 0. אז אני לא יודע למה תמיד אומרים שלקבוצות הישראליות ולנבחרת הישראלית יש בעיה עם מצבים נייחים. הנה לך 2 שערים עם מצבים נייחים של מכבי חיפה. דיברנו על הבגרות של יניב קטן, תראה איזה יופי. ההגבהה הראשונה כשבשער של דירסאו הייתה מאוד נמוכה, הפעם הוא תיקן את עצמו. איניו הברזילאי מגיע אליו ראשון ושולח אותו לפינה של דוידוביץ'. אנחנו בדקה 37, 2-1 לזכותה של מכבי חיפה, והמאבק הזה שוב נפתח לחלוטין כאשר שחקני מכבי חיפה משתאים בתגובה שלהם, וסנדריניו עם התרוממות יפה מכניע את דוידוביץ'. טוב, אותו סגנון של הגבהה, גם סנדריניו כמו קטן מסובב, סליחה, הכדור מסובב פנימה, סנדריניו מגיע אליו לפינה הקצרה ונוגח. קשה מאוד לדוידוביץ' לעצור כדור כזה, אבל שוב ההגנה של... הבולגרים מן העבר השני, ממש משריקת הפתיחה למחצית השנייה, מחפשים את השוויון, אבל הנה באה מתפרצת הנהדרת הזו, ותראו את קולאוטי, איך הוא שומר על קור רוח, עוקף את ווטוב, ושולח מזווית קשה את הכדור הזה פנימה. ומכבי חיפה שוב ביתרון של 2 שערים מול לובץ'. מכבי חיפה 3, לובץ' 1. אז אנחנו לא מקבלים כאן את ההילוך החוזר מזווית שתוכל להראות לנו האם היה נבדל, אבל מהקו שלנו, אנחנו בקו המסירה של בוקולי, לא ראינו נבדל. קולאוטי עשה את התנועה הנכונה מאחורי קו ההגנה, וכשהוא עשה כבר פעולה ולקח את הכדור הצידה, הכנתי את המילים להגיד שהוא נסגר בזווית קשה. אחרי הפגיעה הזו בבוקולי, וכאילו ששלושה שערים לא הספיקו להם, עכשיו הם נשארים גם בעשרה שחקנים הבולגרים. פגיעה גסה, מלוכלכת, מאוחרת, גלישה ש... תפר, 2 דקות אחר כך, קולאוטי היה קרוב. עוד דקותיים חלפו כשדירסאו הדהים את כולם עם בעיטה מופלאה. 1-0. תראו איזה גול, זה ממש לא 1-0 קטן. שער יפהפה, עכשיו רק צריך לשמור על התוצאה עוד 71 דקות. הירוקים הגבירו את הלחץ, סואן עשה את העבודה מאחור ושלח את הכדור למסודי החוצה. בדקה 32 קטן הרים למסודי שהפעם מצא את הרשת ורץ לחגוג, קודם כל עם האוהדים שעשו את כל הדרך מחיפה. 2-0 ראוי, 2-0 נכון, הבחורים של רוני לוי בדרך לשלב הבא. רק דיברנו, ושלוש דקות אחר כך, שההגנה הירוקה נרדמה בשמירה. הרבה מאוד מזל לירוקים. המהלך הזה לא העיר את החלק האחורי של חיפה, וזה עלה לה ביוקר בדקה 37. שוב, זה היה כדור חופשי, הפעם סנדריניו פנוי והוא מדייק. חיפה יורדת להפסקה ביתרון 2-1. המומנטום של הבולגרים נמשך גם אחרי ההפסקה. פחות מדקה במחצית השנייה, דוידוביץ' הציל משוויון. בצד השני, התקפה נהדרת של חיפה נעצרה במשקוף. הלחץ הבולגרי נרגע במעט, ובדקה 65 קטן הכניס מצוין לקולאוטי, המתאזרח רץ ורץ ורץ קצת יותר מדי, ודווקא מזווית קשה קשה כבש. 3-1 גדול של חיפה. רק לפני יומיים דובר על עזיבה האפשרית של קולאוטי, עכשיו ארגנטינאי מסדר לרוני לוי את השלישי.
איזה גול. הקהל המקומי איבד אמון בקבוצה שלו ונטש. 20 דקות לפני הסיום, הבולגרים שכן נשארו לא ראו שום דבר משמח מבחינתם,